שלום וברוכים הבאים, תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה נשמע? מה שלומכם? איך אתם? איך השלום שפרץ משפיע עליכם? האם כבר טסתם לאבו דאבי, הזמנתם כרטיסים, או לדובאי, אני רוצה לטוס לשם, הילדים שלי לוחצים עליי, אשתי רוצה לראות את חיית מחמד הנמרים שם של האנשים, והמכונות שמוציאות זהב, והמגדלים, ובורג'ל ברג'נה, וכל המקומות, ואנחנו ניסע בעזרת השם. עכשיו, אנחנו כאמור, תודה, אומרים לכם תודה שבאתם, וזה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם, איתמר בן גביר! האיש שיורה בנגמש ונכנס בריקלין ובי, אצל נוני מוזס באתר, הוא נכנס בנו, אצל נוני מוזס. תראי מה, מה לא עושים בשבילו, פרגן לו בוויינט, מזכיר את ערוץ 20 בוויינט, כותב על ערוץ 20 בוויינט, והם עוד פתאום. אין לו בושה, אין לו בושה. ומה אמרתי? כל מילה נכונה. כל מילה נכונה. אמרתי שהסיבה שאנחנו מצביעים לימין ומקבלים שמאל, זה הוא. הוא וריקלין. למה? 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 ביבי הוא שמאל. ביבי הוא שמאל. איזה גרוע. ביבי הוא שמאל. איזה הסכם הוא הביא לנו. מה הוא עשה? ואז מה? למי הם מצביעים? לביבי. ביבי הוא שמאל. ביבי הוא שמאל. אתה בכית על הריבונות, ועכשיו אתה בוכה שאין ריבונות. מדיניות ימין? אתה כמו אשת הדייג. בוכה, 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 בסוף לא מקבל כלום. אני לא בכיתי. אותו דבר בדיוק. אני לא בכיתי, אני אמרתי מלכתחילה, בניגוד לחבריי שצהלו, אמרתי, לא תהיה ריבונות. למה לא תהיה ריבונות? אבל לא תהיה. נתניהו לא מסכים. אבל תסביר לי. ואם תהיה, זה... הייתה כזאת הזדמנות, הראשי המתנחלים בחרו. רק המתנחלים אשמים. רגע, בואי נה, אשכרה, אתה ממש מורד. רק המתנחלים אשמים. זה מה שאני משקרת לך. ראשי המתנחלים אשמים. הם בחרו. האמת, אני לא חושב שבגללם אין ריבונות. תגיד, ביבי אשם. אתה מסוגל להגיד את זה? ביבי אשם? למה אשם? מה פתאום ביבי אשם? מה פתאום ביבי אשם? אני ראש ממשלה בחצי. ביבי אשם? ביבי רצה את זה. ביבי רצה את זה. אז למה אין לנו את זה? בגלל שהמציאות השתנתה. לא הוא השתנה, המציאות השתנתה. המציאות השתנתה, זה תירוצים של שמאלנים. טוב, סליחה, אומרים לי שאני התחלתי איתך את התוכנית, ויש עוד אנשים פה, וצריך להציג אותם. גבירותיי ורבותיי, אופיר דיין! טוב, ערב טוב. סחתיין על הצבע, את חוגגת את השלום. מה זה? אפילו ערוץ 20 פרגנו לי בעת באותו צבע, מקצועיות נטו, מה אני? יפה, את כמו אולמרט, מכוונת את טים לפי הזה. מה קורה? הכל מצוין, מה שלומך? יש שלום. אנחנו ממש באמצע, במעמד הכלכלי. את בעד או נגד? מה, איפה את? לגמרי בעד, מה זאת אומרת? כן, אני למרות הריבונות וכל הדבר הזה? אני כבר ממש רואה את זה. כן? תשמע, הריבונות, כאילו, אם זאת הייתה עסקה על הפרק הזה, אולי זה היה מה לדבר, אבל הריבונות לא על הפרק, אז כבר עדיף למנף את זה ושיהיה שלום, מאשר שלא יהיה שלום ולא ריבונות. יפה, אוקיי. ובצד שמאל נמצא איתנו בפינת החרדי והחרדית שנמצאים אצלנו באולפן ומייצגים את המגזר, נמצא איתנו אבי גרינצאי. מה נשמע? מצוין. אני כבר, אתם עוד מדברים על זה, אני כבר בדקתי מסלול נסיעה, זה 27 שעות ברכב לדובאי. הבעיה שיש את סעודיה באמצע, אנחנו צריכים שיסגרו גם סעודיה נעשה את השלום. או שיסגרו את השלום שם, אז יש 27 שעות ברכב. בסדר, סביר. ובטיסה כמה זה? שעתיים וחצי. משהו כזה. אני עשיתי סקר בטוויטר, כל הישראלים רוצים לטוס לשם, לאמירויות. כולם רוצים לטוס לשם. ובפינת השמאלני והמוכה והמוכה, תסתכלו, זה הכיסא הריק. אורי זקי מפחד להגיע, הוא נתקע עם האוטו, לכן אנחנו מחכים לו, ואנחנו שינינו את הליינאפ, כדי שנוכל לריב איתו על כל נושא השלום. אנחנו לא נפתח בשלום שפרץ, אנחנו נפתח עם נושאים אחרים, בשביל שנוכל לצעוק על שמאלני באולפן. בסדר? אז אם זה בסדר מבחינתכם, ואם זה בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. אלה תגובות שמעבירות לחמאס כי לא נקבל בהכלה ייצוא טרור מעזה לשטחנו, לא בצורת טילים, לא בצורת בלונים ולא באף צורה אחרת. בימים הקרובים נדע אם פנינו להסלמה רחבה יותר או לרגיעה. טוב, השר לביטחון פנים אמיר אוחנה בהערכת מצב לגבי שדרות. המצב, אנחנו חוגגים את השלום, אבל איך אומרים? כאילו, שם בדרום מזכירים לנו שהם רוצים את הכסף, ובעצם הבעיות פה נשארות. איתמר, תתחיל. קודם כל, אנחנו צריכים להודות על הנס, להודות לקדוש ברוך הוא על הנס שהיה היום בשדרות, אבל אנחנו צריכים לבכות על הממשלה הזאת. ולבדוק למה כיפת ברזל לא הצליחה לירד. אוקיי, ולבכות על הממשלה האומללה הזאת. היה אצלי עכשיו צוות צילום מקנדה. התחלתי לדבר איתו על העניין של שדרות, ואמרתי, ראיתי לכם מעניינים, יש מדינה בעולם, יש מדינה בעולם שיורים עליה, מפגיזים אותה, רוצים לרצוח את הילדים שלה, ואנחנו מתייחסים כאילו זה כלום. פריירים, אנחנו פריירים.
חד משמעית, אני פה עם איתמר בנושא הזה. אנחנו פשוט פריירים, וגם שבוע שעבר כשהייתי פה אמרתי אותו דבר, אנחנו צריכים להסתכל פנימה ולחשוב טוב טוב למה הבלונים האלה לא מגיעים למצרים. את יודעת מה את מזכירה לי? מה אני מזכירה? את מזכירה לי את בני גנץ וגבי אשכנזי לפני הבחירות, בשלושה סבבים שאמרו שלא נשלם פרוטקשן, ואצלנו לא יהיה בלון אחד, ואצלנו לא יהיה טיל אחד. אז נורא כיף לשבת באולפן ולהגיד, אנחנו פריירים ואנחנו זה, מה הוא מציע מלחמה ואת מציעה מלחמה. ניצלו בחמאס את העובדה שגנץ היה בניתוח כנראה וזה, אז הם ניצלו איזה יום ככה ל... כן, הם מנצלים את זה כבר 15 שנה מאז ההתנתקות. אז זהו, אבל... לא הבנתי, אנחנו בשלום? יש שלום, עכשיו מציעו את הרציני כאילו? אדוני, מתחת לרמת הגולן, היישובים הופגזו במשך שנים. כן. וחיו עם זה עד שפתרו את הבעיה. לא, לא, אסור לנו להשלים עם זה. ינון, בואי נע, אתה מפתיע אותי מרגע לרגע. אסור לנו להשלים עם טרור, ואסור לנו להשלים עם זה שמפגיזים ילדים שלנו. וכשכנופיה, אף אחד לא משלים עם זה. שאנחנו יכולים לעשות להם אופ, וגמרנו אותם. מי משלים עם זה? מי משלים עם זה? הנה, זו הממשלה שלנו. בסדר, משלימים. קודם כל אני רוצה לשים דברים בפרופורציה. בסך הכל, אם אנחנו זוכרים על לפני 3 שנים ו-4 שנים ו-10 שנים, אז המצב סבבה. פתאום אנחנו מתלוננים על בלון, בוא, היה מטחים של מאות רקטות. לא, לא, היה רקטה בסדרות. רקטה בודדת, בוא. שפגעה בבית, זה אבל האופן הזה. רגע, לא אמרתי שזה דבר טוב. אמרתי, קודם כל בוא ניכנס לפרופורציות, זה אחד. שתיים, אני מסכים, ובוודאי שהמצב האידיאלי היה למחוק את עזה בדברים האלה, בסדר? על כל טיל שיורד להוריד בניין, אוקיי? אבל עובדתית זה לא עובד, למה? כי החלטנו שאנחנו צבא מוסרי, ויש כל מיני קיבונות שמקבלי החלטות, גם ברמה הצבאית, לא חוצים אותם. צריכים להתמודד עם זה, אין מה לעשות. אבל גם מחליטים שעל כל... אתה רוצה מבצע רגלי להיכנס לעזה? על כל טיל להוריד בניין, הבניין לא חייב להיות גן ילדים או בית ספר. הבניין יכול להיות מפקדה של חמאס, וגם את זה אנחנו לא עושים. העובדה שכשאני פותחת הפושים ורואה בתגובה לבלוני תבערה, בתגובה לטיל, תקפנו מנהרת טרור של חמאס, למה אנחנו צריכים לחכות עד שיהיה בלון בשביל להרוס למנהרה? טוב, תראו, אין לנו עדיין את השמאלני באולפן, אבל בכל ילדים ש... זה... אוקיי, בלוני תבערה, ילדים שנפצעו בהפצצת חיל האוויר, טיל שפגע בבית בסדרות, בעזה בסדרות, ילדים רוצים לחיות. אז קודם כל, סליחה, תשאירו את זה בבקשה באוויר. תשאירו בבקשה. את צריך לתקן אותו. זה לא... הסדר שהוא עשה הוא סדר לא נכון. בלוני תבערה, טיל שפגע בבית בסדרות, ואז, אם זה נכון, ילדים שנפצעו בהפצצת חיל האוויר. זה הסדר. כן, אנחנו אף פעם לא מתחילים בירי מרמוסי רז. מי שמתחיל בירי ומי שמתחיל בבלונים ומי ששורף את הדרום זה העזתים. אז אני מבקש להקפיד בעובדות. מישהו רוצה להעיר? בטח, בקשה. הבעיה של מוסי רז זה הבעיה של השמאל הישראלי שנים. הם לא יודעים להבדיל בין הרוצחים לנרצחים, זה הכל. זה בעיה שנים קיימת. כבר 20-30 שנה הם מערבבים את הקורבנות ואת המקריבים. כן, זה כמו שבארץ, בזמנו, בתקופת הפיגועים, היו רושמים את הרשימה של הנפגעים, כולל המחבלים המתאבדים, היו רושמים את השמות שלהם. אני רוצה להגיד לך משהו אחד על הארץ. זה נשמע לי תקופת מופרך, שפתאום אני אומר, רגע, לא יכול להיות שזה היה. הכל נכון, אבל אני רוצה להגיד משהו לטובת הארץ. שאני רוצה להתעודד, לראות שהמצב לא כזה גרוע, אני קורא הארץ. ואז אני אומר, בוא'נה, אולי אנחנו מחזירים להם קצת. זה לא נכון, האמת, אבל הארץ. שיש עדיין מצוקה כלכלית גדולה, אנחנו פועלים סביב השעון להקל עליכם, אזרחי ישראל. אבל קיבלנו גם עכשיו בשורה כלכלית מאוד חשובה. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מפרסמת שהירידה בתוצר שלנו ברבעון השני של 2020 הייתה 7.8%. זה מחצית הירידה של המדינות באירופה, כמעט הירידה מן הנמוכות בעולם, דרום קוריאה לפנינו, אולי עוד 2-3 מדינות, אבל... זו תוצאה של המדיניות האחראית שנקטנו, שלא רק שצמצמה את מספר המתים בישראל, אלא גם את היקף הפגיעה בכלכלת ישראל. טוב, המצב הוא לא טוב. בסדר, נתניהו שם אותנו בפרופורציה שאנחנו איפשהו במקום טוב באמצע. יש כלכלות הרבה יותר חזקות מאיתנו, אפילו גרמניה שספגו מכה יותר קשה מאיתנו, בריטניה ספגה מכה יותר קשה מאיתנו, אבל כלכלות העולם נכנסות למיתון, גם אנחנו נכנסים למיתון. למרות שלפי הנתונים שראש הממשלה אומר, אז אנחנו במצב יחסית לא רע. לא רע, כן בבקשה. נכון, שני דברים שצריך ללכת לחדד. אחד זה שביחס למדינות גרמניה, איטליה, בריטניה, צרפת, כולם נפגעו הרבה יותר קשה מאיתנו, ברמה של 10% יותר ו-20% יותר, אז זה לקבל פרופורציה. גם הערכה, אגב, גם הערכה מראש של גורמי המקצוע, שנסיים את השנה עם בסך הכל 6% גירעון, צמיחה שלילית, זה לא אסון, זאת אומרת, זה דבר שמדינה יכולה לחיות איתו, בפרט אחרי צריך לזכור שישראל אחרי עשור של צמיחה, אנחנו בעשור של נתניהו וצריך לתת לו את הקרדיט על זה, אנחנו רושמים צמיחה כלכלית שנה אחרי שנה,
אני לא רוצה לחשוב מה היה קורה אם היינו עכשיו אחרי עשור של שלטון השמאל, ואז נקבל את הבקה הזאת של הקורונה. עם שלי יחימוביץ' הייתה ראשת הממשלה. איפה היינו? בניקרגואה. היינו משאירים את הגז באדמה, כמו שזאתי ביקשה. היינו מגיעים למקום הזה באמת מצב הרבה יותר גרוע. אין מה להגיד. הגענו בנקודה שהאבטלה נמוכה, התוצר גבוה, אנחנו בצמיחה. צריך קודם כל לפרגן, ואני יודעת גם לקטוע שצריך, אבל פה צריך לפרגן. אנחנו מגיעים לזה במקום מצוין, ואני חושבת שהמרמור הוא מובן, אבל גם צריך לזכור, זה לא איזה כשל נקודתי במדינת ישראל. יש פה סיטואציה שהיא כלל עולמית, זה לא מפתיע, וצריך להפסיק לחפש את השמים בימין או בשמאל, ראש הממשלה או פה ושם, זה מגפה עולמית שמשפיעה על כולם. טוב, זה באמת נתניהו לא אשם, ואין מה להגיד, מה לעשות, זה לכולם, זה לא לכל העולם. לא רק שהוא לא אשם, הוא התנהל עם זה מצוין כלכלית. בסדר, זה נכון, אבל אני מטריד אותי דבר אחד, כלומר, כסף חסר והכל חסר, אבל גם להסתכל לפרצוף של הישראלים ברחוב, זה יותר מטריד אותי. אנשים הפסיקו לחייך, אנשים הרבה יותר עצובים, לאנשים קשה, ואני חושב שצריך פשוט להרים את המורל של עם ישראל. נתניהו לא אשם במה שקורה כאן, אבל צריך לחשוב איך אנחנו... אין לו סוגר סכם שלום. אני אומר, אתה שומר על כבודו של נתניהו, אחרי שאתה תוקע לו סכינים בוויינט של נוני. מה יותר יעלה? לא יעזור לי, מצוין, כמה שזה מקפיץ אותך, זה הייתה המטרה, זה הייתה המטרה, פעם הבאה, עוצמה יהודית. אני אסביר לך מה הבעיה פה, אני אסביר לך מה הבעיה פה, שפה רוצים שנתניהו יחלק כסף לכולם, לאזרחים, לעצמאים, לעסקים הקטנים, אבל מצד שני שהדירוג לא ירד ושלא יהיה גירעון, ורוצים שהוא יפתח את הכל, ורוצים שאפשר יהיה להתקהל, ושיהיו הופעות, ושתהיה תרבות, ושהכל יהיה פתוח, אבל מצד שני שגם לא תהיה תחלואה. צודק, צודק לגמרי, ובסוף בנט מעולה במנדט. אגב, מילה אחת, יכול להיות שהשקפה צריכה בנט. אם מדברים על הסכם עם האמירויות, הנושא הכלכלי הוא מאוד משמעותי, כי זה הולך להיות השקעות, מדובר על פוטנציאל כלכלי, זה פוטנציאל מטורף. אני חייב להגיד, די, הסיפורים האלה על הסכמי שלום, הסכמי כלכליים, אני מכיר קרוב מאוד, מנכ"ל של חברה של סטארט-אפ, שאמר לי היום הוא קיבל הצעת חברות בלינקדין מהמפרץ, מהמפרציות. דבר איתי עוד שנה, בוא נראה מה ההשקעות שלהם כאן, מה זה. אתה לא מבין איפה אתה חי. מור שלי רק ישראלי מסורה. אתה לא מבין איפה אתה חי. מה זאת אומרת, הייתה? היום התפרסם מחקר. אחרי שבועיים של מתיחות ואיומים בבחירות, הליכוד וכחול לבן בדרך לפשרה. גם היום נמשך המסע ומתן בין הצדדים, שהחל בניסיון להגיע להסכמות סביב סוגיית התקציב, שם מסתמנת התקפלות של הליכוד לתקציב דו-שנתי, והתרחב לנושאים נוספים, בעיקר סביב מינוי המפכ"ל ופרקליט המדינה, והאפשרות שבג"ץ ימנע מנתניהו לשמש כראש הממשלה החליפי. בנושא זה מבקש ראש הממשלה אפשרות לצאת לבחירות, אם בג"ץ יחליט להתערב. טוב, אז הולכים פה להודנה כנראה. לא בטוח שהיא תארך עד סיום הקדנציה, סביר יותר שלא. אבל בינתיים מתפרסמים היום סקרים, למשל בחדשות 12, שם לגוש הימין יש 63 מנדטים. 63 או 32? 63. שלושה? ובחדשות 13, 65 מנדטים. אבל מה שמעניין, הליכוד כאמור ירד ל-30 באחד ו-33 בשני, וימינה של בנט מקבלת 18-19 מנדטים. זה בעצם הדברים המשמעותיים, שימינה של בנט הופכת להיות המפלגה השנייה בגודלה לפי הסקרים, והגוש שומר על יציבות. בעצם המנדטים עוברים מהליכוד לימינה. בן גביר. כן, אני אהיה פרשן פוליטי, והאמת היא שבכל השבועות האחרונים שאני בא לכאן לאולפן, גם בימים הכי סוערים, שאומרים, יש בחירות, יש בחירות, אמרתי, לא יהיה בחירות, ואחרי שאני ראיתי את הסקרים הערב, לא יהיה בחירות. למה לא יהיה בחירות? מאוד מאוד פשוט, ככל שבנט עולה בסקרים, ככל שבנט מתחזק, נתניהו לא ירשה לעצמו ללכת לבחירות. זו הערכה שלי, הלוואי שאני אתבטא. ויש גם את העניין הקטן של הכלכלה והקורונה. לא יהיו בחירות. לא יהיו בחירות, אבל תן לי שנייה לצנן את ההתלהבות של חלק מהצופים פה. בנט לא הולך לקבל 19 מנדטים. כבר ראינו את הסקרים המחמיאים האלה בעבר, ואיך הם צוללים מתחת לאחוז החסימה. בואו, אפשר לצנן שנייה. אבל הוא לא ירצה להיות בידיים שלו. נתניהו לא ירצה שבנט יהיה... לא, הוא לא ייקח את הסיכון, אבל אני לא חושבת שזו הסיבה שלא תה לא יהיו בחירות מהרבה סיבות אחרות, במיוחד שאני חושבת שכשנתניהו היום רואה את הסקרים ורואה שהסכם השלום עם האמירויות לא מוסיף לו מנדטים,
אז הוא צריך לחשוב על טקטיקות אחרות להוסיף מנדטים לפני שהוא הולך לבחירות. בקיצור, יביא לנו עוד הסכם שלום, עוד איזה ויתור או מחר. לא, לא, צריך להגיד, הוא כן עולה, הוא כן עולה, הוא עולה בשני הסקרים, פה אחד או יותר. מתייצב, הוא ודאי מתייצב. לא, לא, הוא עולה קצת, וגם יש פה אפקט שהוא מתגלגל, כי אם בחרן עכשיו עוד כמה ימים מצטרפת כפי שזה צפוי, סביר להניח שיש פה איזה תהליך שכן ישפיע. אל תשכח שגם רואים את זה, אתה יודע, זה לאורך זמן, לוקח שבוע, שאנשים מחלחל להם לראש, אנשים בבית הלבן, בדיוק, זה דברים שלוקח זמן לחלחל, אבל שלוש נקודות על הסקרים האלה של ערב. קודם כל, משהו באמינות קצת זה, שס מקבלת 7-1, 6-2, זה לא אמין, שס לא יכולה לרדת מ8. הדבר השני, אני גם מסכים עם מה שאופיר אמרה פה על בנט, עם כל אהבה לבנט, אני לא נראה לי שהוא יכול לחצות את ה-10 בפועל בקלפי, 10-11 זה... לא, הוא כבר הביא 12. זה האזור הזה, ואז הוא יתמך על הבייס, נזכיר. היום לא, הוא מנסה לפרוץ מהבייס, לא רואה אותו, כי כל מפלגת אווירה... הוא לא יהיה ראש ממשלה לדעתך. לא דרך ימינה, אוקיי? אם הוא יצטרך להשתלב בעתיד בליכוד או משהו כזה, אולי. אבל דרך ימינה הוא לא יכול לעשות את זה. והדבר השלישי, וזה הכי חשוב, על הנושא הזה של נתניהו וכחול לבן, שמדברים פה שאולי יהיה הסכמות וירגו, בסוף, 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 כמצביע ימין, אני אומר לך כעת, לא אכפת לי אם נתניהו יביא תקציב חד שנתי או דו שנתי, אבל אכפת לי כן שיריב על המינויים, על המפכ"ל והיועץ המשפטי והפרקליט. זה כל מצביע ימין, לדעתי, במדינת ישראל, חשוב לו שנתניהו ילך עד הסוף, כי זה הנושא שבאמת חשוב לנו. כן, תריב על זה, כן, תדרוש מהם מגנץ לרדת מהעץ ולתת לך את המינויים של היועמ"ש והפרקליט והמפכ"ל. פעם ראשונה, אחרי יותר מ-10 שנים שהליכוד בשלטון, אולי יתחילו לשנות בעלי תפקידים. אולי נראה תיתמר יועמ"ש. הופה, תראו מי הגיע. הופה. השמאלני שלנו, המוכה והמוכר. השמאלני שברח. טוב שבאת, חבל שבאת עכשיו. היה בווייז 9:27, הגעתי ב-9:12, א', זה אני רוצה... שם לא עשית בווייז אבו דאבי. התקשרתי לגבי מהרכב. תמר, מה התקשר לגבי מהרכב? האוטו לא מניע. בכנסת. כן, לא זז האוטו. זוכר אותו את גבי. אז הוא אומר לי, זקי, למה לא רואים אותך בפטריוטים? מה קורה? אמרתי לו, תשחרר אותי, אתה תראו אותך בפטריוטים. אז גבי, איפה גבי? אתה רוצה להגיד משהו על הסקרים? שמעת את הסקרים? שהגוש הימין 63-65, בנט לוקח וגדל, זה, יש לך משהו חכם להגיד על זה? אתה לא חייב. אתה לא חייב. אין בחירות. מרץ שיש, אגב. מרץ שיש, יפה, אין בחירות. אין בחירות. בסדר. טוב, שמרנו לך את כל אבו דאבי ודובאי וכל זה לאחרי הפרסומות. חבר'ה, תהיו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10, ועכשיו לשלום שפרץ. זה לא יהיה הדוקטרינה הזאת של שלום מתוך חולשה ונסיגות, אלא שלום תמורת שלום, ושלום מתוך עוצמה. וכמובן שישראל, תחת המדינות שאני הובלתי, היא מדינה חזקה מאוד, החזקה ביותר במזרח התיכון, הדבר הזה מקרב, החושה דוחקת, העוצמה מקרבת. וכאן יש לך מדינה, בין מדינות רבות, בין כמה וכמה מדינות, שמתקרבות לישראל, כי תחת המדיניות שלי, ישראל היא חזקה. טוב. זה דבר די מדהים מה שהוא עשה פה באמת בעשור האחרון, שנלחם באובמה, וביטל את הסכם הגרעין, והיה בקונגרס, וטראמפ הגיע, וביטל את ההסכם, והוא פיתח את היחסי חוץ של ישראל עם כל העולם, ועם הודו, ועם סין, ועם מי שאתם רוצים, ועכשיו הוא עושה את זה עם הערבים, ובמקום שהפלסטינים במשך שנים רצו שאנחנו נהיה ממודרים, כן, לעשות עלינו חרם עולמי, בסוף... הם ממודרים, והם בפינה, והוא עשה להם איפון. מי רוצה להתחיל, רבותיי? אני רוצה. בבקשה, אופיר. אני חושבת שהגיבורים הטרגיים בכל הסיפור האלה זה מועצת ישע. אני, לפני שעוברים להארדקור, חשוב להגיד עליהם שהם במשך כמה חודשים עשו פה קמפיין דה-לגיטימציה בזוי לתוכנית טראמפ. אמרו, מה פתאום, תוכנית טראמפ זה לוקח לנו את הריבונות, לוקח לנו את הפול, לוקח לנו שם, ועכשיו פתאום יש הסכם, אומרים, דוחים את הריבונות, והם מצטעקים, מה קרה לתוכנית טראמפ? איך אנחנו פתאום ככה מבטרים על התוכנית הגאונית הזאת? זה ביזיון. אני רוצה להגיד, הדבר אולי הכי חשוב בכל הסיפור הזה, זה שריבונות לא הייתה מתאפשרת עכשיו, ועדיף שבהינתן והיא לא מתאפשרת. אם הייתה מתאפשרת, הייתי מעדיף הריבונות, אבל היא לא. אז אם היא לא מתאפשרת, כבר עדיף שיהיה שלום וניסה לעשות שופינג בבורג' חליפה. קודם כל, ברכות לנתניהו על שני הישגים. ההישג הראשון, ביטול הריבונות, הסיפוח, דבר מסוכן מאוד לעתיד מדינת ישראל. והדבר השני, הישג היסטורי, הסכם מדיני של הכרה הדדית עם אחד המדינות החשובות כלכלית ופוליטית במזרח התיכון. ובכלל מדינה חשובה בעולם. נכון, נכון, נכון. מי שמכיר בליגת האלופות, אמירייטס, בכחבת.
אני חושב, לגבי הסיפוח וכל הדבר הזה, אם נתניהו באמת היה רציני בזה, אני לא בטוח. יכול להיות שזה העז, ואז הוא באמת... גול. לא, מול מי? מול הציבור שלו? אם זה היה עז, אני לא חושב שזו הייתה עז. אם זו הייתה עז, הוא גאון. אני לא חושב שזו הייתה עז. אני לא יודע מה הסיפור שם. אני אומר ברצינות, הוא עשה את הצעד הנכון פעמיים, לשיטתי. הסיפוח זה דבר מאוד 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 מסוכן. הוא גם לא מתאים לנתניהו. מי ש... אני, כיוון שאמרתי גם לפני כן, נתניהו לא אדם שאוהב לקחת סיכונים גדולים מדי. וסיפוח הוא סיכון עצום, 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 וגם כנראה נתניהו מבין את זה. לא רק מדינית, כלכלית, צבאית וכל זה, אלא ציונית. ועובדה שהוא לא עשה את זה, אני מקווה מאוד שזה ירד באמת מסדר היום ההיסטורי. אוקיי, לפני שאני נותן לך איתמר לדבר, אני רוצה שתראה ביחד איתנו את קושנר, כן? החתן, בבקשה. The Prime Minister really is a historic leader. He's a visionary. He was able to agree to a two-state solution with the Palestinians on the basis of President Trump's vision for peace and to have the first time we ever had a map forward. So we were talking about how we could implement this plan because by implementing the plan, we'd actually be saving the two-state solution, not destroying it, which would be a massive change. So we've been talking about it for a bunch of months. And then obviously over the last 6 weeks, the notion of a normalization in lieu of of applying Israeli sovereignty came up, and Prime Minister Netanyahu did the calculus and saw that this was much more in the interests of Israel in the short, medium, and long term. And that's what great leaders do. They put the politics aside and they make the right decisions. טוב, החתן השמאלני של טראמפ מספר לנו את האמת, והאמת היא, שמאלני, חתן שמאלני, מה לעשות? הוא היה מאגודת ירידי בשל, איזה שמאלני. אני לא הייתי מכניס חתן כזה לבית, אבל אני רוצה להגיד לכם. אתה לא אומר יהודון. החתן, לא אמרתי את זה, אבל החתן השמאלני של טראמפ מספר לנו את האמת. אתם תמשיכו עם הצהל עולים, והפרחות, וזה. מדינה פלסטינית, נתניהו נכנע והולך להיות מדינה פלסטינית. הוא הולך לעלות מאות אלפי ערבים. כאילו לא חסר לנו כל מיני עולים להר הבית למיניהם. מאות אלפים, איזה מאות אלפים, אולי מיליונים. יפקדו את הר הבית. הוא הבטיח להם. כי ביתי בית תפילה יקרה לכל העמים. עם דגלי אשה וחמאס, חיל יודעים. עם דגלי אשה וחמאס. עם דגלי אשה וחמאס. לא, אני מסכימה לך. החיוך של אורי זקי, זה הסיפור היום. אתה יודע מי התומכים הגדולים של נתניהו? אורי זקי, ברק רביב, תמר זנדברג. עזבי, תפסיקו. החיוך שלי לא מספיק יפה בשבילך. אתם חיים בסרט, הוא מוכר את המדינה שלנו. הוא מוכר את ישראל. הוא עושה הסכם אומלל, אומלל, והכל בגלל כל מיני פוצי מוצי, איזה כיף. יש לנו, נלך לאבו דאבי, נטייל במלונות באבו דאבי. די, מספיק להיות פריירים. אתה מתחייב שלא תלך לאבו דאבי? במחילה. האמת היא שדיברתי עם ברוך, מיכאל ובנצי, אנחנו הולכים לעשות טרק באבו דאבי. כן. איילה, את לא תיקח את איילה לאבו דאבי? בטח, למלונות שם, ודאי. לבוץ, אתה רואה? במחילה. עדיף את רמת הגולן. אני חושב שאתה מבוא שטויות מהתחלה ועד הסוף. אין שתי מדינות, זה הכל סמנטיקה. אין שתי מדינות. המילים האלה שתי מדינות. תבוא אליי לחברון, תראה מה קורה. כבר 70 שנה חופרים לנו עם השתי מדינות האלה, והתנאים של תסקת המאה זה התנאים הכי אידיאליים למדינה, פייק מדינה שאי פעם הפלסטינים יקבלו. אז זה נהדר. מהבחינה הזאת מקסים. אם השתי מדינות זה מה שקושנר מדבר, מה שהובטח בה בעסקת המאה, שילך על זה עכשיו. בסדר? אבי, אתה גר בבני ברק. אתה גר בבני ברק. בוא לחברון. אני גר במערכת שמאל. רוצה לשמוע יחידי, כן, אני רואה. עכשיו, אמרת שזקי מאושר. אני מבולבלים. יומיים לא מוצאים את עצמם, כבר לא מוצאים את המילים. מאושרים. ביבי עשה את המעשה במדיניות שלהם. אנחנו מתגלים לפה ביום חמישי, היינו ביחד. הוא מיישם את המדיניות שלהם. ראיתי כל כך הרבה שמאלנים חמוצים. וואי, איזה חמוצים. ביבי עשה להם מעשה ביירן, ממש שחט אותם 8-2 ויותר. אל תגזים. מיישם את המדיניות שלהם. הוא מדינאי ענק, אפשר להגיד עליו הכל, הוא מדינאי ענק, הוא הביא הישג בינלאומי שיום אחד נעריך אותו באמת. זה מה שאמרו גם בריבונות. אני רוצה להגיד לך עוד משהו מעבר לזה, אדוני. יש מפה של טראמפ, כן? בואו לא נתבלבל. המפה הזאת מדברת על שתי מדינות, כשחמאס יתפרק מנשקו, ושיהיו שם איזה 8 סעיפים. אני רואה מול הבית שלי את המדינה שלהם, ינון. אבל זה לא... את המדינה שלהם מול הבית. אבל מה זה... הם בונים, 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 גדלים. גם מול הבית שלי. מה זה רלוונטי למפה של טראמפ? מה זה רלוונטי למפה של טראמפ? זה רלוונטי, כי אנחנו מבטאים נסוגים. עזוב, אנחנו כל הזמן נסוגים. חברון במפה של טראמפ, אנחנו הולכים להיות מובלע. אנחנו עדיין בהלם מעומק הבגידה, מעומק ההונאה. זה לא תוכנית המאה, זו הונאת המאה. דבר שאפילו ביחס לציניות של פוליטיקאים, חשבנו שיש גבולות, ראש הממשלה ניצל אותנו בשלוש מערכות בחירות, מה שברור שאם לא יהיה תיקון ופתרון לדבר הזה, ולא בהבטחות אלא בפועל, מה שהיה בין בנימין נתניהו למחנה הלאומי, לא יהיה יותר. אוקיי, טוב, מעניין. קודם כל הציבור לא איתו.
ולא עם ראשי המתנחלים. ואף פעם לא היה. ואף פעם לא היה. לא נכון, לא נכון. אף פעם לא היה. זה השקר שנחשף עכשיו. זה לא נכון. זה השקר שנחשף שוב עכשיו. זה לא נכון. בעניין הזה של הסכם שלום עם המפרציות לעומת הריבונות, רוב רובו של הציבור, והיה סקר של דיירקט פולס, 77% בעד המהלך של נתניהו. הם מבינים שזה נכון, זה נכון. שכמו שאופיר אמרה מקודם, אני לא מבין איך האנשים האלה שעשו את המוות לנתניהו על זה שהריבונות לא בסדר, עכשיו מעיזים לבוא ולהגיד שזה לא בסדר שהוא ביטל את זה. הנה נתניהו עונה להם, הנה בבקשה. זה לא רציני, זה לא ענייני. הרי רבים מהאנשים האלה אמרו שבשום אופן לא להכיל את הריבונות. זה אסון, זה יביא אסון למדינת ישראל. עכשיו הם בעד הריבונות, מקודם היו נגד הריבונות. מי העלה בכלל את הריבונות על הפרק? אני. זה נכון שאחרי שתוכנית טראמפ הוצרה, ביקשו לעכב את זה, יומיים אחרי, ביקשו לעכב וביקשו שוב לעכב את היישום של הריבונות, כי הם רצו להביא הסכמי שלום, ואכן אנחנו מביאים הסכם שלום היסטורי. אבל אני לא ויתרתי על זה, וזה לא ירד מהתוכנית, וזה גם לא ירד מהתוכנית. איך ירד? איך ירד? אלוף נתניהו. נכון. משהו שלא אי אפשר לקחת ממנו. הוא עושה מהלכים של שמאל, משרת את המדיניות של השמאל, אבל יחסי ציבור, 10-10-10. תראו, הוא הכניס את העז הזה. רגע, לעשות שלום זה מדיניות של שמאל? די, מה זה לעשות שלום? לעשות שלום עם הערבים. אני רוצה שלום. מה שילמת? איזה מחיר? איזה מחיר? קושניר, סיפר את המחיר. מדינה פלסטינית. אין מדינה פלסטינית. 70 שנה אמריקאים אתה קמת היום בבוקר, תגיד לי, סוף סוף ראש ממשלה עושה שלום בלי לוותר על גרגיר אחד. לא מוותר על גרגיר אחד. מזכירים לי את הימים של הסיפוח, שכולם צהלו כאן באולפן, ואני אומר, חבר'ה, אתם לא נורמליים, זה לא הולך להיות כך. אז עכשיו היית נגד הסיפוח, ועכשיו אתה בעד הסיפוח. אני אגיד לך בעד... כל הכבוד. אני אגיד לך בעד מה אני. מועצת יש"ע. לא מועצת יש"ע, מועצת יש"ע הם מרכז ימין. אני חושב שצריך להיות כאן מדינה יהודית, עם ישראל וארץ ישראל, שער הבית יהיה בשליטה שלנו, שאין מדינה פלסטינית. זקי, זקי יודע שהוא יודע. אני חושב, כמו שאמרתי קודם, נחשף שוב, שהנהגת המתנחלים, לא ברור לי למה נתניהו כל הזמן, אולי איזה שיקולים של גאווה לאומית או משהו כזה, הולך עם הנהגת המתנחלים. כל פעם כשיש הנהגת המתנחלים מול הציבור הישראלי, הציבור הישראלי הולך נגד הדבר הזה, כי הוא בסופו של דבר מבין שהאינטרס הלאומי הישראלי זה לא ההתנחלויות, אלא שלום אזורי, אלא שלום מקומי, כל הדברים האלה. ויש לי רק עוד שאלה אחת, זה גם כן ליוסי דגן וגם דוד אלחייני, אולי בלפור, יש עכשיו במוצא, אולי יצטרפו להפגנות, אני רואה שהם נגד נתניהו. בוא, אם אני צריך להאמר, האם איזה מהלך יקרה בעתיד, האם יהיה פינוי התנחלויות, או החלת ריבונות על ההתנחלויות, חד משמעית אני אומר לך החלת ריבונות. אם יהיה החלת ריבונות, זה רק בקונפדרציה, אי אפשר לעשות לא את זה ולא את זה באופן מלא, צריך איזה הסדר יצירתי. אל תדאג, במשפרת של נתניהו אף אחד לא יספח, אנחנו מסכימים. בינתיים ההתיישבות גדלה. בינתיים ההתיישבות גדלה. אני מכיר את זה גם בגוש קטיף אמרו לי. גדל ואז כמו מגדל קלפים. אתה משווה את ביבי לשרון? אתה לא מתבייש? אני משווה את זה שנתניהו לא אמיץ, לא מסוגל לבוא לעולם ולהגיד את האמת לטראמפ, לא תהיה מדינה פלסטינאית. אסור שתהיה מדינה פלסטינאית. זה לא משנה. שרון היה איש של מהלכים גדולים. בסוף אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, יש לי המון ביקורת על נתניהו. אני קמתי היום בבוקר ויש שכונה שלמה חדשה שבתהליכי בנייה במעלה שומרון. ומסביב מה שקורה בארץ לכם, את לא רואה? את לא רואה את השוטרים הפלסטינים? את לא רואה את זה ש... יש היום ביביסטים, יש מעט ימין, ויש מעט... זה ביביסטים ואנטי ביביסטים, ויש מעט ימין ויד שמאל, זה מדהים. כל דבר שהוא יעשה, אתה תגידו כאמן. טוב, רבותיי, בואו נצא להפסקת פרסומות, נמשיך אחר כך. תהיו איתנו. ביי, צ'או, שלום. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, יש גם את הנושא של ההפגנות, זוכרים? את כל הסיפור הזה של ההפגנות של השמאל והחייזרים וכל העסק הזה, אז זה ממשיך, מתברר. בואו נמשיך. זה עומר בר לב, כן? הוא היה חבר כנסת, הוא מפגין עם החולצת אין מצב, והוא קופץ בחבל. אורי, מה קורה? מה, אתה בהפגנות האלה? אתה מגיע להפגנות? אנחנו עושים שבוע-שבוע, תמר ואני, כי צריך ללמוד על, לשמור על רחל, ובדרך כלל זה מביא טלוויזיה, אז בכלל זה טוב. תראה, אתה לפני שבועיים ישבנו פה, שלושה שבועות, כל הזמן אתה אני, אלימות, אלימות. עכשיו בן אדם קופץ בחבל, אגב, מהיחידה שלך, לא איזה אדם שיודע גם כן להיות כאילו
קופץ על חבל, דבר נחמד. בגילו לקפוץ בחבל זה יפה. זה גם בכלל יפה, נו יאללה. מה רע בזה? אני לא מבין, באמת, זה הפגנות שלא באות, לא באות עם אלימות, לא באות, באות עם... בטח שלא, המשטרה לא מפנה את זה, היום השופטים גרו במשטרה. איפה אלימות? שהיא לא מפסיקה את הרעש הזה. אז לא הבנתי, אז אלימות צריכה לבוא במשטרה קודם כל? לא, שהשופטים גרו במשטרה, שהיא מאפשרת את הרעש הזה. אמרתי, זה אנרכיסטים ששוברים. אני טענתי אצלך. יש רגיעה, יש רגיעה. אנשים באים, נרגע קצת. יש גם, אני גם קראתי על שאנשים שיש מאמצים להרגיע, להוריד שלטים, מסיתים וכל מיני דברים. מה רע בזה? יפה מאוד. דמוקרטיה בשיאה. יפה מאוד. יש כלפי נתניהו. גם הגיעו פחות אנשים. יש כלפי נתניהו יכולת. גם אי אפשר כל שבוע שיהיה 15-20 אלף איש, אתה יודע. היו למעלה מ-10,000 השבוע האחרון. אני גם לא באתי. זה לא היה אפילו 4,000. זה רק מצחיק ש... כיכר פריז לא מכילה 10,000, גם אם אחד ירקים את השני על הכסף. היית נכנסו, לדעתי נכנסו שם 400. זה רק מצחיק שזקי כל כך בעמדת השמאלני המתגונן, ינון מנסה לפרגן, להגיד שהם מרגיעים, וזה ברור אוטומטית, הימנים תוקפים אותי, מנסה להתגונן מפני ינון. עכשיו כל הדיאלוג הזה. לא, את לא יכולה, יש לי מוניטין לשמר, את לא יכולה להגיד דבר כזה. לא מתגונן. האייטם הבא, אני אראה אותך לא מתגונן, כן. האייטם הבא, תביא לו חבל שיקפוץ פה, אולי זה יתאמן לך. כן, לא, אבל אי אפשר להתעלם מהדיון היום בבית המשפט העליון, שהשופטים, ויש שלטון חוק, ויש שופטים בגרים ברחביה, כמו שאתם דואגים להגיד כל הזמן. אמרו לכם, רבותיי, אתם מפריעים. אתם הורסים את שלוות החיים של תושבי רחביה, ואת מרקם החיים העדין שם. אני רוצה להבין, אותם אנשים שבאמת שלטון החוק כל כך יקר לליבם, השופטים בירושלים זה, אתם צריכים לשמוע את ההערות ולהפנים. ההפגנות האלה ממררות את החיים לתושבי רחביה. מה שמצחיק שחלק מהתושבים האלה זה אנשים בדעות שלכם. פה אני חייבת להגיד... אל תעשו להם את החיים. זה לא קשור אם זה הפגנת שמאל או ימין. בן אדם שבוחר לקנות בית ליד בית ראש הממשלה, צריך... הלך עליו, כל החיים על הכפות. כפות. הוא בחר לגור. הוא בחר לגור. סליחה, כמו שאני בחרתי לגור, אני בחרתי לגור במעלה שומרון, ידעתי שאני מרוויחה חיים משמעותיים, אידיאולוגיים, ומצד שני, ידעתי שאני מרוויחה גם תקופות פחות שקטות. אין מה לעשות. אני גר ליד כיכר רבין. כל שני וחמישי סוגרים שם את השדרה בגלל איזה מרוץ. וידעת מראש את זה כשקנית דירה? ושל שלום עכשיו. אז למה הייתה הפגנות מול הבית של נשיאת בית המשפט העליון? שמים אותם קילומטר מהבית ושכנים שבכלל לא קשורים. אז זה לא בסדר, הם צריכים להיות על הבית שלה. אני המשטרה, מה אתה רוצה ממני? אבל אני בעד שהרחיקו גם הבית של חיות וגם הבית של נתניהו. אין דבר כזה. אנשים פרטיים לא צריכים לסבול בגלל שיש להם שכן מפורסם או שכן לא מפורסם. יש אזור מרכזי. אתה גם באזור מרכזי. יש אזור מרכזי. סליחה, בבקשה. ראיתי איזה וידאו של איזה קשיש שגר שם ליד, והוא באמת מבקש אדם מעומק ליבו. יש לו אישה מבוגרת שלא נרדמת בלילה, אישה קשישה, אולי ניצולת שואה, לא זוכר, חולה והכל, והוא מתחנן ממש, תנו לנו בלילה, 12 בלילה, רק תנו לנו שקט קצת. אנושיים זה... איזה הפגנות, אגב, של החרדים? אני אגיד לך מה מפריע לי, שבהתנתקות, סליחה, שהתירוץ של המשטרה היה שזה יכול לגרום לעימותים, אם יחרימו כל זמבורה. ואני רוצה להגיד לך שבתקופה של ההתנתקות, למשטרה לא היה טיעון כזה שזה יכול לגרום לעימותים. אם מישהו היה חוסם כביש, או מישהו היה מפר את הסדר, אז היו עוצרים אותו. אני כבר הוכחתי בהמון הוכחות, שאנחנו כשמאל וארגוני השמאל הם בעד כל הפגנה ונגד כל אלימות. אתם לא הייתם. זה הכל. זה שהמשטרה עושה... מי צייץ? מי צייץ? טוב, אבי בוסקילה העלה פוסט היום בפייסבוק, שבין היתר הוא נמאס לו מהגזענות בשמאל. כמות הגזענות והרעל שנפוצה לי בפיד השמאלני שלי גורמת לי לקחת המון החלטות פרטיות לגבי מי חבר ומי לא, אבל זה ביני לביני. לעניין הפיד, פשוט אין לי רצון לקרוא את הזבל שאתם שופכים עליי, על ההורים שלי שהפריחו את השממה שקראו לישראל לא פחות באף אחד ואולי יותר. אז באמת שניסיתי להיות חבר ופרטנר, לצערי אין פרטנר, והעתיד הפוליטי של השמאל דינו כישלון חרוץ, לא מנצחים בחירות בביטור על מעל 40% מהציבור, ואני אפילו לא נכנס לדיון הערכי שניסיתי לנהל פה בימים האחרונים. אז שלום ותודה, אבל גזענות לא תהיה בעמוד שלי. וגם דין הדיין שלנו, כמות הרעל והגזענות שנשפכת עליי מהשמאל כאילומה, אז שיהיה ברור, אני לא עובדת בשביל אף אחד, ונמצא איתנו כאן, טוב, זה תכף אנחנו נראה למה הם זה, אבל תגיד לי, אתה גם שמאלני וגם מזרחי, ואני אגיד לך משהו, אתה מבין על מה הם מדברים? אני אגיד לך משהו גם על אבי וגם על דינה, ואני אומר את זה בכיף, כי שניהם באמת חברים שלי, יש איזו תופעה בשמאל של לשפוך את הכל על השמאל. יש כמו בשמאל ובימין, יש כל מיני אנשים וכל מיני דברים, להתחיל להגיד שזה השמאל, אבי בוסקילה,
הגיע למקומות באמת בדרך הכי מהירה בעולם, הגיע משום מקום, נהיה מזכ"ל שלום עכשיו במינוי של אנשים שמינו אותו. אחרי זה התמודד ישר לרשות מרץ, קיבל הרבה מאוד קולות, התמודד לרשימת מרץ, עקף אנשים, לא כל זה בתוך השמאל, סליחה, הגיע יפה מאוד, מהר מאוד, תאמין לי, כאדם כמוני, שמתאמץ הרבה זמן. הוא לא... מדבר על גזענות הוא, בשמאל נגד מזרחים. הוא רוכב על תופעה עצובה בשמאל, שזה חוסר הביטחון העצמי, ואני אומר לך את הדבר הבא, יש גזענות בשמאל, יש גזענות בימין, יש גזענות אצל המתנחלים, יש גזענות אצל החרדים, יש ועוד איך גזענות בכל מקום. סיפור האסי הוא סיפור קשה וכואב, וצריך לפתור אותו בצורה נכונה ולא מפלגת. אתה מסתכל במראה... אבל להאשים את השמאל ככה, בגועל נפש. אתה מסתכל במראה של השמאל... יקירי, כמו שאמרת בעצמך, אני הייתי שם הרבה לפני בוסקילה וליקורים זקי, והתמודדתי כל מיני דברים, כמו בכל דבר אחר לאורך החיים שלי, אבל להתחיל לשפוך הכל על השמאל... תגיד לי, אתה לא מבין, אתה לא מבין. תראו לנו בבקשה את הדברים שכתבו כל מיני שמאלנים, אייבי בנימין. הסכסוך על האסי הוא הסכסוך בין ישראל השנייה וכל השאר. אם האסי היה עובר מבית שאן, היה מוזנח ומלא בזוהמה. לכו לנחל הקיבוצים בחינם מאחורי הסכנה, אני בא לשם כל קיץ בכיף. ההתפלות לניר דוד מקורה בגזענות הפוכה, אפשר להפוך יישוב קהילתי לסכנה, כשהם סבלו ממלאריה והשורים מעצמם. מה הוא אמר? אתם עשיתם את זה בעצמו, אביבן. אז מה הוא אמר? זה גזענות. אתה יכול להסכים איתו, אני גם לא מסכים איתו. אבל הוא מזרחי בעצמו. קודם כל, אני רוצה להגיד לך משהו ומשהו כואב. אתה מדבר כאן על גזענות ויש גזענות, ואתה יודע מה, אתה הוכחה שיש גזענות. למה אתה לא חבר כנסת? למה בוסקילה לא חבר כנסת? למה ברשימת מרץ לאורך כל השנים בחור רק, אנחנו יודעים בדיוק את השמות משפחה ואת איזה אנשים ומי האנשים? למה ברגע ששאו מזרחי בעבודה הם חסקו? רן כהן אחד מול אלף שמאלנים אשכנזים. מוסי רז. אתה הוכחה, וואו, אתה צריך לשנות את השם שלו כדי שידברו איתו. אתה הוכחה לזה, ולא רק אתה, אלא הרבה מאוד שמאלנים. עכשיו בוא נגיד את הדבר... זה שונה אצל תנועת המתנחלים? סליחה, זה שונה אצל תנועת המתנחלים? תן לי לסיים, כי אולי... אתה מתקבל אצל המתנחלים? אולי תסכים עם מה שאני אומר. גזענות יש בכל מקום. קודם כל אתה צודק. יש גזענות בהרבה מאוד מקומות, אבל אצל השמאל זה כל כך בולט, כל כך יאיר, כל כך מתנשא. מה זה שונה ממועצת יש"ע? לא. מה זה שונה מהציונות הדתית? אפשר לחשוב. זה לא אותו דבר. אתה עצמך דווקא הוכחה לזה. זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. איתמר, כשאתה אומר זה לא אותו דבר, זה לא טוב. בדיוק. אני רוצה להגיד כמשהו, זה לא אותו דבר. כחרדי, שכן היה אצלנו תופעה של גזענות ואפליה. אין איש טיפול אחד במגזר החרדי שלא יעמוד וילחם בזה היום. נו באמת, אתה צוחק? רגע, אבל מה שמפריע לי... אלכס קושניר, שלושה ימים? כן, מה שמפריע לי זה באקדמיה. מישהו עמד באקדמיה וניסה לתקן את זה? בבג"ץ, מתי פעם אחרונה? בקיצור, גזענות בכל החברה הישראלית. למה? זה מפריע לי. מישהו מעז להגיד את זה? דווקא בבג"ץ הביאו מזרחי, הנה את מזוז. הביאו את מזוז, ותראו מה קרה. טוב, אני לא יודעת כאילו איזה נלחמים בזה. אני נמצא שם, אני אומר לך. שלושה ימים, חבר הכנסת משס אמר לחבר הכנסת אלכס קושניר. אני לא מרוצה מרמת התחלואה, אני רוצה שהיא תרד. אני רוצה שהיא תרד עוד, ואני רוצה יותר אחריות. גם של העולם החרדי, גם של העולם הערבי. כן, החברה הערבית עשתה לנו בשבועיים האחרונים, אחרי חג הקורבן, כמעט פיגוע של מאות חולים. אז אני לא מרוצה. אני ממש לא מרוצה. חג הקורבן, התקהלויות, חפלות, מסיבות, שאננות, אדישות, מחשבה שכאילו הקורונה לא תפגע בהם, הקורונה פגעה בהם ממש כפיגוע המוני. לא נעים, לא נעים, הפוליטיקלי קורקט, פה זה, עשו לנו פיגוע, עשו לנו חפלות, קצת סמוטריץ' יצא לו, לא, אורי? תשמע, ההתנסחות לא טובה, אין ספק אבל שהסיפור... לא, באמת, ניסוח לא טוב, תסכים איתי. אם מיקי זוהר היה אומר את זה, הוא היה... גם זו, גם שמאלני עכשיו קצת לי, אני לא מבין. אני... הפוך, ברח לו ימני. יקירי, הנה, גדי טאו בשבוע אמר איזה משהו, הבעיה זה הפלסטינים. אמרתי, יכולתי להגיד לך, זה נשמע כמו... כאילו, אין... את הבעיה הישראלית, פלסטינית. הבעיה הפלסטינית. אי אפשר לפתור, כי הבעיה הפלסטינית. אמרתי, יכולתי להגיד לך שזה ועידת ון זה. אבל לא, אני לא אומר, אבל אחי, כאילו, תחשוב לפני שאתה מצייץ. גם לזה אני אומר את אותו דבר. זה נכון שחג הקורבן הביא התפרצות, באמת היו שם, היה שם חוסר אחריות, כמו אגב אצל החרדים לפני זה בפורים. מה לעשות, זאת האמת, זה לא הייתה אחריות. לא, אפשר... רואה את המספרים במזרח ירושלים, כן, זה גם מטורף.
אבל גם כמו ההתפלקות של אמנון אברמוביץ' עם הבדואים, לא ראיתי שזה, סלחו לו את זה מאוד מהר. זה דבר נפלא, אמנון אברמוביץ' אמר על האמירויות, חושבים שהם בדואים, לא, לא, הם אינטלקטואלים, הם לומדים באוניברסיטאות. והם גם בדואים. והם כל אלה שעשו לרויבוי, או איך שקוראים לו, חנקו אותו למוות, חנקו אותו למוות. אתה זוכר את הדיון הקודם שעשינו לפני רגע שנקטע בבאזר? מה אתה חושב, באמת? שכולם, שהבדואים זה שונה ממזרחים, ששונה, בסוף זה אותו סיפור. יש לך פה עוד אמירה בערב. זה אותו סיפור, נכון, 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 כי יש הסתכלות אירופאית שונה למי שהגיע מאזור המזרח התיכון, אין מה לעשות, זה טבוע. לא הבנתי מה שאתה אומר. אני אומר, בוא תחשוב רגע, מי שחושב, מי שחושב שגזענות נגד מזרחים שונה מגזענות נגד ערבים, טועה ומטעה, זה בא מאותו מקום. יש אנשים שיודעים להילחם בזה, יש אנשים שפחות. בוא, יש גם גזענות בתוך המזרחים, מרוקאים, גזענים, נגד ערבים, הוא גזען נגד עצמו. נסכם את זה כך, תמיד אמרנו שהשמאלנים גזענים. לא, אבל זה נכון, אני חושב שאם נסכם את זה, אם נסכם את זה, אז יתברר פה שברור שיש גזענות בשמאל, אין שאלה על זה. ויש גזענות בציונות הדתית, ויש גזענות חריפה מאוד אצל החרדים, ויש גזענות באקדמיה, ובכל מקום יש גזענות, וכולם גזענים. אבל יש גזענות שנסלחת ויש גזענות שלא. אמנון אברמוביץ' התנצל ככה בחצי פה, והפסיקו לדבר על זה אחרי 20 דקות. הוא אמר איזו מילה שאם לא הבינו אותי נכון, לא התכוונתי לזה. זה ההתנצלות האהובה עליי, אם לא הבינו אותי נכון. אנחנו אלה שלא הבנו, אבל אחרי 20 דקות הפסיקו לדבר על זה. אם מיקי זוהר או דודי אמסלם, או אפילו חברי כנסת אחרים מהימין היו אומרים דבר כזה, מה שאת אומרת, זה לא זה, את אומרת, השאלה היא מי הוא הגזען, מי הוא מי מבטא את העניין, ואיך מתייחסים לזה. השאלה היא מי הוא הגזען, לא נגד מי הגזענות. טוב, יש לנו אייטם על רות גביזון, או שאני אקרא עכשיו דברים ש... יהיה אייטם, אז אני אקרא דברים שהיא אומרת בעניין הזה, מדהימים, שכדאי להגיד אותם לזכרה היום. אבל אנחנו נמשיך לאייטם הבא. מצייץ. יאיר שרקי צייץ, זה לא הפעם הראשונה שמגיעים אליי דיווחים ושמועות הם לצבו של האדמור מבלז. אחרי בדיקה, הפעם הצליל נשמע מודאג מהרגיל. מקורות אמינים מאוד בתוך החצר מדווחים שהאדמור לא מרגיש טוב בימים האחרונים. הוא לא הושפז היום, אבל לא שללו את האפשרות שבהמשך. ומי שנפל פה היום חזק מאוד בעניין הזה זה ויינט, שפרסמו שהוא חולה קורונה. וזה פייק ניוז. כלומר, פרסמו את הערב, פרסמו שפינו אותו כבר לטיפול נמרץ בהדסה עין כרם, וזה נפילה מוחלטת. לא, הם גם קישרו את זה לחתונה שהייתה שבוע. עכשיו צריך לומר משהו, רגע, בהקשר הזה של בלז, יכול להיות, זאת אומרת, אנחנו מכירים דיבורים כאלה שאדמור קצת חלש או קצת לא מרגיש טוב, אבל יכול להיות שזה לא קשור לך קורונה, אי אפשר לדעת. הנפילה פה היא קצת של הדסה, כי אם אני מבין נכון, מה ששמעתי היה כן איזה דיבור עם הדסה, שאדמור רצה לעבור איזושהי בדיקה, יכול להיות אפילו בלי קשר לקורונה, ומישהו שם רץ והדליף את זה לוויינט, שהנה הוא כבר מגיע ומתאשפז וזה, והם כבר רצו וגלגלו את זה. או שזה כל מיני גורמים חרדים, כל מיני סנאות בתוך העולם החרדי, אנחנו יודעים כמה אהבת ישראל יש. נכון, אבל בלז פחות נמצאת במקום, היא באמת חסידות כזה שלא רכשה לה מדי אויבים בקליבר הזה, אתה יודע, צריך אויב באמת אסיסי. אבל הוא אומר שיש עוד כבר שבועות שהוא שומע שמועות. יש שמועות, כן, נכון. כל הזמן, מישהו מתקלק את זה. לשרקי יש גם קרב קצת אישי. איזה שאלה. חסדות בלז, בשבועות האחרונים, כן, כמה בצירים. בגלל ההתנהלות שלה בקורונה. תקפו אותו שמה, וזה... למה כותבים עם א' בסוף אומרים בלז? בלזה. בלזה. אומרים בלזה. כן. זה מה שאני אומר. מקצרים את זה לבלזה, אבל אומרים בלזה. אוקיי, הבנתי. טוב, אנחנו כמובן נרחיב על כך בהמשך. לא, אבל נאחל החלמה מהירה במידה והוא חולה. לא, הוא לא מרגיש טוב בכל מקרה, אז אנחנו כמובן נאחלים לו החלמה שלמה. למרות שהוא לא בסדר בהתנהלות שלו עם הקורונה, אבל שיהיה בריא. פרסומות. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ובואו נמשיך. הסיבה הייתה שבאותה עת, כאשר דובר על המינוי שלה, רותי עסקה בפובליציסטיקה. היא הייתה כותבת פוריה, לא בכתבי עת משפטיים. אני עדיין חושב שאדם שעוסק בפובליציסטיקה, שכותב כל יום שבית המשפט הוא, שהרשויות הפוליטיות הן נהדרות מצד אחד, או שצריך, או שהן רעות מאוד מצד שני, לא יכול בלי צינון לעבור לבית המשפט.
טוב, עם לכתה של רות גביזון, זכרה לברכה, אז אנחנו נייחד לה כמה מילים. באמת אני חושב שזאת נקודה כואבת בעולם המשפט הישראלי, שגם מצביעה מאוד על איזשהו תהליך שקרה פה, שאהרון ברק חסם לה את הדרך לבית המשפט העליון, וכולנו הפסדנו מזה. יש מישהו... כן. קודם כל, אני מסכים שהפסדנו מזה כולם. אני רוצה, אני חושב שאהרון ברק היה אחד האנשים באמת הגדולים שעברו פה במדינה הזאת, והיה לו הרבה מאוד בעיות, אני מסכים איתך, היו לו הרבה מאוד בעיות בהתנהלות, שעד היום מישהו עם פחות גאוותנות ויומרה, היינו במצב של יחסים שבין בית המשפט העליון, שהוא היום הרבה יותר מרוסן, לבין הימין או החרדים, במצב הרבה יותר טוב. לגבי רותי גביזון, יצא לי לשבת איתה כשעה וחצי, דווקא בניו יורק, אישה מאוד מאוד מרשימה. אני רוצה לציין שכשהיא נפטרה אתמול, הספידו אותה מצד אחד בנימין נתניהו, מצד שני מיקי גיצין, מנכ"ל הקרן החדשה לישראל, שגם אמר שהיא ישבה איתו לפני כמה ימים, והיא אמרה, איך אני יכולה לעזור? גם תזכרו את זה, היא לא הייתה איזה ימנית. זוכרים שהיא הייתה בדעות שלה בצד השני, אבל ניסן קורן היא הייתה הוגן, היא הגונה, והיא הייתה דבר נוסף אחד. היא מאלה שזכרו תמיד שהיא חלק מעם ישראל. וזה מאוד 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 חשוב בעולם המשפט. והאמת היא שהרעיון של ברק היה לא פחות ממדהים, כי יצא מרצע מן השק. מה הוא אמר בעצם? הוא אמר, היא התנגדה לדעות שלי. היא הייתה בצד ההפוך. הייתה לה אג'נדה. היא ביקרה, הייתה לה אג'נדה. בניגוד לאהרון ברק, שהיה חכם. ולכן, לא מיניתי אותה לבית משפט עליון. אם זו לא דיקטטורה, תגידי מה זה. הוא גם שיקר לו שם. חבר'ה, משפט עוד אחד כל אחד. אני רק רוצה להגיד דבר אחד. קודם כל, משתתפת בצער המשפחה, וזה מאוד חשוב שאנחנו מדברים על האישה המדהימה הזאת. אבל אני גם חושבת שחשוב שנבין איזה פסיכוזה התקשורת הישראלית נכנסה, שמכל האנשים שיכלו להספיד אותה, מראיינים את הבן אדם שהכשיל אותה. אבל זה מעניין, לשמוע את זה. האיש הזה שיקר, אהרון ברק. ואם אין לו משהו חכם להגיד, אלא רק להגיד איזה בחורה חמודה, שזה בערך מה שהוא אמר, אולי עדיף שלא ידבר. אהרון ברק אמר שהיא גם כתבה איזה טור בעיתון, שבגללו הוא תרפא, זה לא היה ולא נברא. היא עצמה הקרישה. אני חייב להגיד לכם. ועוד מילה, ניסן קורן, שהספיד אותה אתמול, הוא אומר בצטט שעמידתה על זכויות האזרח, אולי כדאי להזכיר לו, זכויות האזרח זה הכוונה שבגץ לא צריך להיות במקום שהוא נמצא עכשיו. לא, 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 יקשיבו, ארי שביט הספיד אותה, שתי פסקאות, תהיו איתי שתי פסקאות, זה דבר מדהים, כי שתבינו בעצם על מה אנחנו מדברים, זה מזוקק, שהיא מסבירה איך בעצם המדינה פה נחטפה, על האכיפה הבררנית. מה שקורה הוא שהתקשורת מסמנת אובייקטים מסוימים לחקירה, בלי להסביר לנו מדוע סימנה דווקא אובייקטים אלה ולא אחרים. ואז, סביב אותם אובייקטים, היא יוצרת מומנטום, היא אוספת אליהם חומר ומספקת אותו למשטרה ולוחצת על המשטרה להשיג את התוצאות הראויות בעיניה. כך נוצר מצב שכולם אינטרסנטים. לתקשורת יש אינטרס להוכיח שצדקה, למשטרה יש אינטרס לעמוד בציפיות של התקשורת, ולפרקליטות אינטרס להוכיח שהיא אמיצה. כולם מזינים את כולם באופן כזה שהמשפט נעשה לפני שהחל. ועוד משהו אחד על בית המשפט העליון, הוא כותב מהדברים שלה. אינני חושבת שנכון שבית המשפט יכריע לטובת מערביות ונגד מסורתיות, זה דבר מדהים, או בעד מודרניות ואינדיבידואליזם ונגד קהילתיות. זה מהלך קשה מאוד בעיניי, וזה מה שעשה אהרון ברק. כסמכות מוסרית עליונה, לא ברור שבית המשפט העליון טוב יותר מעובדיה יוסף. לא ברור שהערכים העל חוקיים של הציבור הנאור שבשמם הוא פועל עולים על הערכים העל חוקיים של הציבור הדתי. למשל, מבחינת הדמוקרטיה והליך קבלת ההחלטות הדמוקרטי, יש פה בעיה לא קלה. בעיניי זה דברים מדהימים להבין כמה האישה הזאת ראתה שבעצם מדינת ישראל נחטפה על ידי התקשורת, המשטרה, הפרקליטות ובית המשפט, והעדיפה פה אליטה אחת, ליברלית, פרוגרסיבית, על פני אליטה מסורתית, דתית. זה מה שקרה פה, ורות גביזון בגלל זה לא נכנסה לבית המשפט העליון. קיצוני פנה לבית המשפט העליון על מנת להדיר מההליך המשפטי את המשפחות השכולות של נפגעי פעולות האיבה, על מנת לא לתת להם להיות שותפים בהליך המשפטי, שלא ישמיעו את כאבן ושלא יביעו את עמדתם. פניתי ליועץ המשפטי לממשלה ולשר הביטחון על מנת לגלגל את הפנייה הזאת מכל המדרגות ולא להיענות לה בשום פנים ואופן. טוב, אנחנו מדברים על העניין של עמית בן יגאל, החייל, זכרו לברכה. המשפחות התקוממו ועשו הרבה רעש, ויש ארגונים שזה לא מוצא חן ביניהם. יש אבל כאילו איזה קייס פה בכלל? אין שום קייס, אבל הסיפור הזה של הלל ביטון זה לא פחות ממדים, משום שהוא למעשה מוכיח למה צריך להוציא את הארגונים האלה מחוץ לחוק. הם מדברים בשם הדמוקרטיה, בשם הנאורות. אבל איך הגעת כבר להוציא אותם מחוץ לחוק? להוציא אותם מחוץ לחוק, הם רוצים לסתום את הפה לאבא של חייל שנרצח. אז שיזרקו אותם מכל המדרגות. לא, לסתום אותם, להוציא.
להוציא... למה לא? תבין את הדמוקרט הגדול. לחוק, להכניס עליהם מפני טרוריסטים. להוציא מחוץ לחוק, תבין, זה ה... טרוריסטים. זה אמור לחוק. טרוריסטים, דוד מתבייש. הארגונים האלה זה ארגוני טרור. אורי, בבקשה. לא, אני לא... באמת, כאילו, עם כל הכבוד... לא, אבל זה מצחיק מה שהם אומרים, גם הטענה שלהם מצחיקה. שמה? רוצים לסתום את הפה למשפחות השכולות. שלא יוכלו לדבר, המשפחות השכולות. כולם, אני בעולם שלי, כולם יכולים לדבר, משפחות שכולות, ארגונים. לא שאלו עליך, שאלו עליהם. בסדר גמור. תתייחס אליהם. אבל אתה אומר להוציא אותם מחוץ לחוק. נכון. אז אני אומר שכולם ידברו, כולם יוכלו לדבר. רק בן ארי לא. זה חופש הביטוי, זה כמו חופש ההפגנה. זה רק בצד אחד של המפה, זה הכל. יש אנשים שמגיע להם. לא מנה, שהם יעתרו לבית המשפט, שבית המשפט יעשה מה שנכון, יזרוק אותם מכל המדרגות, ושההורים השכולים, כולל אביו של בני גל, יעמדו בפני בית המשפט ויתנו, מה זאת אומרת, הבן שלו נרצח, יש לו כל זכות שבעולם. אני מסכים, ובית המשפט מספיק, לדעתי, בית המשפט בכלל, בית המשפט בישראל, מספיק הגונים גם לקחת את זה, ולא לשפוט רק לפי זה, אלא לפי המכלול של הדברים. זה נגיד, אני חולקת עליך. בדיוק, חולקים על זה. ראינו את ההחלטה של מזוז וג'ורג' קארה. ראינו את ההחלטה נכונה בעיניי. בוודאי, איזו שאלה. כמה שיותר מפגן למחבלים. באמת אתה חושב שזו החלטה נכונה? בוודאי. בטח. לא להרוס את הבית של המחבל. ברור. אז מה ירתיע אותם? מה ירתיע אותו? א', לא, זה לא יבש ירתיע אותם. זה רק יעלה את השנאה. חוץ מזה, אנחנו לא עושים לפי... ירתיע נהדר ירתיע. האם זו הנשאר, ארתיע, מה זה הדבר הזה? כל הדבר הזה נובע... כן, ארתיע, שלא ירצחו יהודי. זה לא יכול להיות... למה את הבית של אמרם בן אוליאל אתה לא רוצה... כי זה לא אותו דבר. למה זה לא אותו דבר? אני לא, אני אגיד לך, יש את הפסיקה... כי הוא רצח רק תינוק והוא רצח חייל. אתה מדבר על פסיקה של בית משפט עליון? כי זה לא וזה תופעה שקורה כאן. זה תופעה שרוצים חיילים שלנו, שהורגים יהודים וצריך להרוס את הדבר. מחבלים יהודים זה תופעה? מה אתה משווה? קודם כל כן, עובדה. יש יותר מאחד, יש יותר מדי אחד, ועוד זה כשיש מדינה, זה כשיש ממלכה. טרור יהודי הוא עובד על הלוואה. אבל זה לא תופעה. זו תופעה שהולכת לאורך כל... מאז שנות ה... כמה יש? וחוץ מזה שאנשים שהם לא מעורבים, שלא קשורים לדבר הזה, עם שבעה קטינים, עם כל הכאב שבדבר, והכאב הוא עצום. לא, כן, זו החלטה נכונה. גם אני לא ישבתי בדין. מזוז עצמו הרבה פעמים כן אישר... לא נכון, מזוז מה פתאום? מזוז לאורך כל השנים. טוב, יום שישי האחרון, תפילות המוניות של מוסלמים בהר הבית, כמו בכל שישי, כמובן לא תחת כללי התו הסגול. וראינו באמת סרטון מרגש של שוטרים ישראלים מגנים בחירוף נפש על דגל האמירויות שהפלסטינים מנסים לשרוף. ואני שואלת אתכם, מתי שוטרי משטרת ישראל שעובדים מכספי המיסים שלי, שעונדים על דגל ישראל, יגנו על דגל ישראל כמו שהם מגנים על דגל האמירויות? ראיתי איזה תזה עקומה שמריצים כעת כמה פרשני שמאל, שבעצם גנץ ואשכנזי ניצחו בקרב על האמירויות והם הובילו את הסכם השלום בניגוד להחלת הריבונות שרצה נתניהו. זה מזכיר לי קצת המשל על הזבוב שרחב על הפיל ואמר לו כמה אבק עשינו. אשכנזי וגנץ לא היו קשורים להסכם הזה בשום צורה. מה שהם עשו זה נכון, זה לחבל בהחלת הריבונות, אבל לא את החלק של ההסכם, שלא יקחו קרדיט בבקשה, ישבו בצד ויקבלו כשיעשו משהו. ביום שישי האחרון זה קרה, חבל שלא הבאתי את התמונה, אבל אני ואמונה אסתר הלכו לשוק מחנה יהודה, מילאנו את הרכב בסלים סלים של ממתקים ותופינים, וברוך השם, הרבה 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 הגענו לחברון, לעיר האבות, וקיימנו את ההסכם עם גילת בנט, גילת הבטיחה שתביא כסף לפנק את חיילי צה"ל, חילקנו ממתקים לחיילים ותפארת חיילי צה"ל שאנחנו כולנו אוהבים. הבוקר התכנסה הממשלה, ומתוך איזו פשרה, כאילו, כי הם עדיין לא מגיעים להסכמות, היא דנה רק בנושא קורונה. ממשלת החירום, ממשלת ישראל, ממשלת נתניהו, גץ החליפית. אתם צריכים להתעסק בכל ישיבה רק בקורונה. יש פה משבר לאומי, בריאותי, כלכלי, רק קורונה. תעזבו אותנו כרגע מכל דבר אחר, לפחות בחצי שנה הקרובה. תם הטקס, הקהל מתבקש לקום על רגליו, תודה שהייתם איתנו, תודה לאיתמר בן גביר, תודה לאופיר דיין, אבי גרינצייג ואורי זקי, תודה לכם שהייתם איתנו שם בבית, אנחנו ניפגש בעזרת השם מחר בשעה 9, עד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח.